שלום, אני ליאור, ואני מאוד מאוד מתרגשת להזמין אתכם לטיול לאיים האזוריים. מי היה מאמין? חוזרים לטייל, ואנחנו ניסע לאיים האזוריים בספטמבר, ותנו לי לספר לכם משהו על האיים האזוריים. אם יש מקום שאפשר לקרוא לו סוף העולם, זה שם. האיים האזוריים, אפילו אפלטון אומר עליהם, שהם אטלנטיס, הזאתי, מהסיפורים שאנחנו נשמע עליהם הרבה בטיול. זאת קבוצת איים של 9 איים שב5 מתוכם אנחנו נבקר, זה המון. ובקבוצת איים הזאת אנחנו נחיה את הוולקנו מכל הכיוונים שלו. האיים עצמם הם תופעה געשית אחת גדולה, ובמהלך הטיול אנחנו נראה את התופעה הגעשית הזאת מכל מיני כיוונים. לדוגמה, תארו לכם הר געש שיוצא מתוך האוקיינוס, מתוך הים, אבל רואים רק את הלוע שלו, רק את הקצה, רק את הסוף של העיגול. זה האי עצמו, ובתוכו כל הקלדרה שלו היא בריכה אחת גדולה כחולה. זאת אומרת, האי עגול הוא כמו בייגלה שבפנים בריכה ענקית כחולה. אין לתאר את היופי הזה. אנחנו נרד ממש לתוך לוע של הר געש, אנחנו נרד לתוך צינור תת-קרקעי, ממש הצינור שממנו עולה הלבה. חוץ מהסיפורים הגעשיים שעושים תופעות טבע בלתי יאמנו באיים האזוריים, יש באיים האזוריים עוד קטע. הרי תרבותית הם שייכים לפורטוגל, ואני אגב חברים נמצאת פה עכשיו בפורטוגל, אבל גם נוצר שם משהו אחר, כי זה מקום שהרי גם מרוחק, הרבה ספנים עברו שם, הרבה סיפורים של יורדי ים יש שם, והרבה מאוד חיים חקלאיים שהם חלק מהחיים הגעשיים שיש שם, מהמתנות שיש לגעשיות לתת לנו. והחיים החקלאיים האלה שנוצרו באיים האזוריים מאוד מאוד קרובים אליי באופן אישי, לליבי. אני מדברת אליכם עכשיו, אני בעצמי נמצאת בפורטוגל, אני גרה פה, אני מתקיימת פה, אני חיה פה בחווה. הראייה שלי על הקיום הפורטוגזי בתוך חוות, ומתוך זה שאני ממש גרה ורוצה לארח אתכם באורח החיים הפרטי שלי. אז גם נופים יפים בלי סוף, גם הליכות טבע, המון אוויר שפותח את הלב ואת הנשמה, גם אורח חיים מאוד מעניין, מאוד קושר לטבע, גם מזג אוויר שהוא כל השנה, חבר'ה, 4 עונות ביום, עד שלא חוויתם את זה אי אפשר להבין מה זה. מזג אוויר שהוא נוח לאורך השנה, אבל מאוד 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 משתנה, מאוד מאוד קשה לעקוב אחריו. ואתם יודעים איזה יתרון גדול נוסף יש לטייל במקום געשי? מהי תופעה געשית שהיא כל כך אהובה עליי באופן אישי, ואני בטוחה שגם עליכם. מעיינות חמים, איזה כיף במעיינות החמים, תארו לכם, בלב הג'ונגל, ג'ונגל קוסטה ריקה סטייל, הכל ממש צפוף, מלא ציפורים מצייצות, הכל גוונים של ירוק, הכל כל כך חי, ומעיין טבעי, נקי, שאנחנו יושבים בתוכו ונמסים עליו. יש מישהו אחד שהנפש שלו לא כמהה לדבר כזה עכשיו? אנחנו פשוט חייבים לעשות את זה. בואו. והקולינריה באזורים, המקום שהוא גם איים מבודדים, גם מקומות שספנים עברו בו מכל מיני מקומות והביאו לשם דברים אחרים, גם העניין הגעשי, זאת אומרת שיש מים חמים, ובמים החמים האלה מבטן האדמה באיזשהו אופן אפשר לבשל, יצר מחלים מאוד מאוד מיוחדים שאנחנו ניגע בכולם. היינות של האזורים, זה עולם אחר לגמרי, יינות הצאר הרוסים בעצמם. הצאר הרוסי היה נוהג להזמין את היין שלו מהאזורים, וכל מה שהוא טוב לנפש, כל מה שחסר לנו, כל מה שהוא טוב לנשמה, זרם הגולף שעולה שם מדרום לצפון ומחמם את המקום, הופך את המזג אוויר שם לכל כך ייחודי, כל כך מתאים לגידול של דברים, מגוון מאוד מאוד גדול של דברים, בין אם זה אננסים, בננות, פירות הדר, יין וגפנים כמובן. את הפרות שם אגב הולכים לחלוב בשדה, לא מחזירים אותם לרפת, פרות חופש אמיתיות לגמרי. האיים האזוריים חברים זה מקום מרגש. אין יום בטיול שלא תיפול לנו על הסד, אין יום בטיול הזה שאנחנו לא נתרגש. אז אני מזמינה אתכם לבוא איתי ליאור מורן שנמצאת פה עכשיו בחווה בפורטוגל.